לקבל יכולות להיות חופשי ברמה האישית, ברמה הפנימית. מה אתה מבין אותי? אני אומר לך את הדברים as is, לא מקמבן אותך, לא מייפה את זה, ולא קומבן את הדברים השם. מה אתה מבין? ואפילו תוכל ליהנות מחרדות. עכשיו, שזאת אומרת, איך יכול להיות שאני יכול ליהנות מחרדות? הר, תעשה תרגולות יומיומיות. אתה לוקח... כל דבר אם אתם ספק. לא, אני לא הולך אחרי כל דבר, יש קיר, אולי אין קיר. לא נתחיל משם, בוא נתחיל דברים פשוטים. דברים שאתה בטוח בהם. תראה, אני לא מכיר אותך ביום-יום, אני לא נמצא אתך ביום, לא יודע מה אתה עושה. אבל ביום-יום שאתה מדבר עם אנשים, אתה לא מטיל ספק במה שהם אומרים. אומרים משהו, אתה מקבל את זה. אתה לא בודק, רגע, אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון. אתה לא מטיל ספק, אתה כאילו כמו חמור מאמין. אמרו לו, חמור, הולך, הוא הולך. תתחיל להטיל ספק. מי אמר שזה נכון? מי אמר שזה חשוב? מי אמר שצריך? עכשיו, אם בתוכך יש לך מחשבה שאומרת, צריך. רגע, מי אמר שצריך? אם יש לך מחשבה שאומרת, לא צריך, רגע, מי אמר שלא צריך? אם יש לך מחשבה, אני חייב, רגע, מי אמר שאני חייב? אם יש לך מחשבה, אני לא חייב, רגע, מי אמר שאני לא חייב? אולי אני כן חייב. להתחיל בתוכך, במחשבות שלך שם בחוץ, להתחיל להגיד ספק. וזה יזעזע לך את כל המערכת, ומתוך זה תוכל לבנות מה שאתה רוצה. מה אתה מבין אותי? מה הבנת? מה אני מנסה להסביר לך? שאני טיל ספק בכל דבר שאני, שאנשים אומרים לי, בכל דבר שאני חווה במשך היום. אבל אני לא בטוח שזה ירפא אותי, אבל... אתה חושב שיש פתרון אחר. אתה מסביר לי, אתה מבין לפחות את ההיגיון של מה שאני אומר? מה ההיגיון של מה שאני אומר? ההיגיון מה שאתה אומר זה שאם אני אטיל ספק בכל מה שאומרים, אז ככה אני לא אפחד מהם. לא תפחד, תקשיב, בוא נתחיל, אתה יכול להגיד לו להיות בשקט? תקשיב. אני רוצה להגיד משהו. לא, תכף. אם הוא יטיל ספק בכל דבר שאחרים אומרים, אז אולי הוא יוכל להטיל ספק גם בדברים שהוא אומר לעצמו. ואז דוגמה, גם בפחדים שלו. בוא ננתח את זה מההתחלה, בוא נתחיל מא'. בוא נתחיל מא', מכיתה א'. קודם כל, מה העובדות? לפני מה עושים איתה, מה העובדות? עובדה, יש בחורה. שאתה אוהב אותה, רוצה אותה, ויש לך מחשבה שאומרת לך, יש בה חיסרון X. זה עובדה, עד כאן אנחנו מסכימים. עכשיו, האם אתה חושב, בטוח ב-100% שמה שאתה רואה בה, החיסרון הזה, אתה בטוח שהוא חיסרון, או שאתה חושב שאפשר... האם אתה חושב שבטוח שאתה חושב שהוא חיסרון? כן, לא שחור לבן. שתי התשובות טובות לי. אתה חושב שאתה בטוח שאתה חושב שזה חיסרון? נגיד שכן. אז יש לך רק שתי אופציות, או לעזוב אותה, או ללמוד לחיות עם החיסרון. אני לא יכול לשנות לך את המחשבה. אם אתה אומר, אני בטוח שאני תמיד אחשוב שזה חיסרון, אם אתה אומר את זה, אז אני לא יכול לעזור לך לא לחשוב שזה חיסרון. אני יכול או לעזור לך להיפרד ממנה בלב שלם, או לעזור לך פשוט לסבול כשאתה איתה מהחיסרון. אבל אני לא יכול להפוך לך את המחשבה להגיד לך תחשוב שזה יתרון, כי אתה אומר, אני בטוח שאני לא יכול לחשוב שזה יתרון. אם אתה לא מוכן להטיל ספק, תראה, יש בן אדם שאומר, אני מבין שאני חושב שזה חיסרון, ואני חושב שאני יכול לחשוב שזה יתרון. או לחשוב שזה לא חיסרון ויש יתרון. יש בן אדם שאומר, תראה, אני מבין שאני חושב שזה חיסרון, ואולי אני יכול לחשוב שזה יתרון או ניטרלי. ויש בן אדם שאומר, תראה, אני חושב שזה חיסרון, ואני חושב שאין שום אפשרות בעולם שאני חושב שזה יתרון. או שאני לא אתייחס לזה. אבל אם אתה בא מתוך גישה שאומרת, תראה, אני חושב שזה חיסרון, ואין שום אופציה שאני אחשוב על זה בצורה ניטרלית או כיתרון. אם זאת האמת שלך, אז מה שיש לי... לא, אבל אם זאת האמת שלך, אז מה שיש לי להגיד לך, תקשיב, או שתעזוב אותה, או שתחשוב שאתה מצאת בחורה אחת, תחיה איתה. הנה לך. תחשוב שפגשת בחורה חרשת. היא לא שומעת, מה לעשות? אתה מוכן לקבל אותה עם החיסרון שלה? כן, כן, לא, לא. ואם החיים קשים, אין לי פתרון. נכון, החיים קשים. זאת שאתה רוצה אותה, היא חרשת. מה לעשות? אין פתרון. אם אתה בא מתוך מקום שאומר, תראה, אני בטוח שאני אחשוב שזה חיסרון, אני לא יכול לעזור לך. אני יכול להגיד לך, או שתלמד לחיות עם החיסרון, או שאל תחיה איתה, או שתסבול פשוט, כמו עכשיו. מה אם אתה תסביר לי את זה? רגע, תסביר לי את זה, כי אחר כך בבית תקפוץ לך מחשבה שאומרת, לא, אני בטוח שאני לא יכול לחשוב שזה יתרון, אז אני כבר מסביר לך מה לענות למחשבה הזאת. תבין? אחר כך, אחרי שאתה נסיים, תבוא לך מחשבה שאומרת, רגע, מה אומרים בלך את המוח שאולי זה יתרון? איזה יתרון? זה חיסרון, ואני לעולם לא יוכל לחשוב שזה יתרון.
אז אני מסביר איך להתמודד עם המחשבה הזאת. מה אתה אומר למחשבה הזאת? מה האופציות עומדות לרשותך בהנחה שאתה חייב לחשוב שזה חיסרון? אם אני חושב בהנחה שזה רק חיסרון, אז באמת האופציות הן או לחיות עם זה בצורה כזאת. כמו שקיבלת אישה עם נכות. או שאלה זאת. יש עוד, או לסבול. או לסבול. שזה המצב של עכשיו. נכון. אתה תהיה בלעדיה ותסבול, ותהיה איתה ותסבול. לסבול, גזר דין סבל. מי פסק את גזר הדין אתה? מתי פסקת אותו? כשאמרת, אני לעולם לא יוכל, זה נקרא, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אז למה לי להכניס את זה לראש? מה, אי אפשר להוציא את המחשבה כמו שהכנסתי אותה, אגב, להוציא אותה? כמה זמן לקח לך להכניס אותה? הרבה שנים, נכון? יום, יומיים אולי. לא, אבל כמה זמן היא נבנתה? זה יש לך אמונות שבאו. היא נכנסה לך ביומיים, אבל היא מבוססת על אמונות של הרבה שנים. כאילו, בנית בניין, 30 שנה תחפו לך לראש אינפורמציה. זה פסול. ועכשיו אתה אומר, ועכשיו מתוך כל האינפורמציה שאתה מכיר, הגעת לאיזה מסקנה, אתה אומר, מה, אני לא יכול לפרק את זה? זה כמו חבל שסימכו אותו וסימכו אותו וסימכו אותו וסימכו אותו וסימכו אותו וסימכו אותו, ואנחנו לא יודעים איפה ההתחלה ואיפה הסוף ואיפה האמצע. עכשיו תפתור את זה. איך אני אפתור את זה? למה אני לא יכול בשנייה אחת? אתה יודע כמה סיבוכים, אתה יודע כמה הסתמכויות כבר עשית עד שהגעת לפה? מה הבנת אותי? אני אומר לך את הדברים איך שהם, אני לא אומר, אני אומר לך את הדברים כאילו as is, לא מייפה לך אותם. אתה רוצה את האמת, הכל מושלם איך שהוא. איתה, בלעדיה, עם נכות, בלי נכות, עם חיסרון, בלי חיסרון, הכל מושלם איך שהוא. אתה רוצה עוד אמת. הכל גרוע, אתה רוצה עוד אמת. אתה רוצה עוד אמת. אתה רוצה עוד אמת, הכל גרוע בכל מקרה. איתה יהיה לך רע, בלעדיה לך רע, תמיד יהיה לך רע. אתה רוצה עוד אמת. הכל טוב, תמיד יהיה לך טוב, איתה לך טוב, בלעדיה. אבל זה לא עוזר, נכון? אז אנחנו, כי אתה לא משוכנע שזה נכון. נכון. יפה. אז אנחנו בודקים עכשיו מה איתך. אני רק רוצה להגיד לך, שאל תלחץ יותר מדי, כי זה לא באמת משנה בסוף אם אתה איתה או בלעדיה, או רוצה או לא רוצה. כאילו, תעשה את זה מתוך משחק, לא מתוך איזה לחץ שעכשיו אתה יורים לך מפה ומפה. אבל אתה עושה ככה. מה? זה ככה. אני איתו עכשיו. כן, דבר. אז לא, אני רוצה לדעת, האם באמת אני מצליח להיות... אתה הוא צריך להפוך להיות קיר. אני צריך לדעת איך להשתחרר מהמחשבה הזאת. איך אני משתחרר מזה? יפה, עכשיו בהנחה שאתה רוצה להשתחרר, אז בוא נסתכל על מהות הדבר. מה מהות הדבר? שיש לך מחשבה שאתה בטוח בה כמעט ב-100%. כמה אחוז... לא, אמרתי כמעט, מה אמרתי? כמעט. כמה אחוז אתה בטוח שזה חיסרון? 80%. יפה. מה שאתה צריך לעשות זה לקחת דף ונייר ולרשום את כל הדברים שאתה בטוח ב-70% שהם נכונים, ב-50% שהם נכונים, ב-40% שהם נכונים, ולהתחיל להטיל בהם ספק. אם דברים שאתה בטוח רק 40% הם נכונים, אתה לא מצליח להבין למה הם לא נכונים, אז איך אתה רוצה להבין למה לא נכון משהו שאתה בטוח ב-80%? להטיל בו ספק. יפה. אבל ממה להתחיל להטיל ספק? תראה, מה אתה בטוח יותר? שיש פה קיר או שיש בה חיסרון? שזה חיסרון המחשבה הזאת. מה אתה בטוח יותר? שיש פה קיר. יפה. לכן, כדי להפוך את המחשבה שלה, אתה לא צריך להטיל ספק בקיר. אם תצליח להטיל ספק בקיר, אז ברור שכבר תטיל גם ספק במחשבה הזאת. אבל אתה לא צריך להטיל ספק בקיר, כי בקיר אתה בטוח ב-99%. במחשבה הזאת אתה בטוח 80%. אז מספיק שתטיל ספק בדברים שהם עד 80%. אתה מבין? מספיק שתצליח עד רמת, זה כאילו כמו רמת קושי. אתה מבין מה אני מסור בו? מה הבנת? זה דבר שכאילו שאני רגיל אליו. אני באתי, אתה מבין מה אני מסור לי? אתה לא צריך להטיל ספק אם יש קיר או לא, כי אתה לא רוצה להתמודד עם קושי כזה. עד 80%. כן, עד 80%. אבל ממה מתחילים? מה הדברים? הבסיסים שמישהו מספר לך סיפור, שמישהו אומר לך משהו, אתה חבר רגע, מי אמר שזה נכון? שאני התרגלתי לכל דבר, שבאמת לוקח את זה כל דבר אישי, ומאמין בזה כמו לא יודע מה, ואז, לכן אני כאילו הגעתי לדבר כזה שאני מאמין שכל דבר שאני חושב עליו, זה נכון, וזהו. זה נקרא עובד אלילים דרך אגב. למה זה נקרא לעבודת אלילים? כי אתה בעצם מעליל שקרים. אתה לוקח, אתה מה שנקרא, לא תעשה לך פסל לכל תמונה. אתה לקחת איזה פסל, איזה תמונה, אמרת, זה האלוהים שלי ואני עובד אותו. הפכת אותו למחויב. אבל הוא לא מחויב, הוא רק פסל, אפשר לשבור אותו.
זאת אומרת, אתה כאילו מתייחס למחשבה שלך כאל דבר קדוש. אני חושב שזה חיסרון וזה קדוש. לא, זה לא קדוש. אתה מבין? כאילו, אתה הפכת את הדבר הזמני לדבר... אתה לקחת צד אחד של המטבע ואמרת, רק אתה קיים. מה רק אתה קיים? זה רק צד אחד של המטבע. מה אתה מבין? ש... כל דבר שבאדם צריך, הוא צריך להאמין בזה רק בצורה אספקטית, לא בצורה מחויבת או משהו, חייבת המציאות. ואז אם הוא מגיד ולהאמין בזה בצורה אספקטית... סקפטית, של ספק. אז הוא מצליח להטיל ספק בדברים שלו. ומה אני מבקש ממך? אני לא אומר לך לשקר, אני רק אומר לך לראות את כל הצדדים. אני לא רוצה לשכנע אותך שזה יתרון. אני רוצה לשכנע אותך שזה גם חיסרון, גם יתרון וגם לא משנה. זהו, זה אני רוצה להגיע. וזאת האמת אבל. איך אני מגיע לזה? אז אני אסביר, ואני אסביר, יש פה מטבע. אתה רואה מטבע, מה אתה רואה? שלט. לא נכון, אתה רואה חתיכת פלסטיק. זה שלט. זה פלסטיק. עכשיו איך אתה יודע שזה שלט? כי אתה רואה את הצד השני של המטבע. הבנת, מה אני מנסה לומר? אתה צריך להתחיל להתרגל, עכשיו, אתה צריך להתחיל להתרגל בחיים, בכל תחום, לראות גם את הצד הזה, וגם את הצד הזה, וגם את הצד הזה. תבין מה אני מסביר? בכל התחומים בחיים שלך תתחיל להתרגל לראות את כל הצדדים. לא רק בתחום הזה, אתה כאילו אומר, למה אני לא מצליח להילחם בזאבים? רגע, אבל עשית בכלל תרגולות? אני לא מבקש ממך לשקר. אני אומר לך, תראה שזה רק צד אחד של המטבע. אני לא אומר לך, תשקר, תגיד, זה לא חיסרון. אני אומר לך, תגיד את האמת, זה לא רק חיסרון. זה לא רק יתרון, וזה לא רק לא משנה. זה גם חיסרון, זה גם יתרון, וזה גם לא משנה. ואיך אתה תצליח לראות את כל הצדדים של המטבע? על ידי זה, שכשאתה יושב עם החברה, אתה יושב עם חברים, מדבר? כן. לפעמים יפה. כל דבר שהם אומרים, רגע, זה רק מה שהם אומרים נכון, או שיש עוד צדדים? תתחיל להתעקש. רק זה נכון, או יש עוד צדדים, עוד היבטים, עוד אפשרויות, עוד אופציות. אתה רואה חדשות, רק זה נכון? אולי זה לא נכון, אולי זה שקר, אולי יש עוד פירוש, אולי קרה הפוך, אולי מעלילים עליו. תתחיל להפעיל את גלגלי המוח, תתחיל לראות את כל הצדדים של המטבע. ואז מה זה נותן לי? טוב, נגיד אני מתרגל. שאז שאתה מתרגל את זה, ואז אתה מתחיל להתרגל, לראות את כל הצדדים של המטבע. מה שתבוא אליך מחשבה שאומרת, תקשיב, יש בה חיסרון. אז אתה לא תלך, תגיד נכון, אבל יש עוד צדדים למטבע. אם אתה לא רגיל להסתכל על כל הצדדים של המטבע, אז נדפקת. אבל אם אתה תתחיל להתרגל להסתכל על כל הצדדים של המטבע, אז גם כשתגיע למשהו מאוד קשה, אתה תוכל לראות את שאר הצדדים של המטבע. אבל לא ברמה הבסיסית זה קצת קשה לי כעיקרון. כ-30 שנה, כ-30 שנה, כ-30 שנה. אני מישהו שהייתה 8 חודשים גבר. אז זה סיבה שיש לי קנאה, כאילו אני קנאה. אתה מבחינתך. יש לי אגו גברי יכול להיות. לא, אני לא בא, אם אין לך אגו גברי, אתה אומר אני רוצה אותו יותר אולי אפילו. זה לא בגלל אגו גברי, כי רוב הגברים לא חושבים כמוך בכלל. זה אל תחשוב שיש לך אגו גברי. רוב הגברים לא חושבים כמוך. רוב הגברים חושבים כמוך? הנה, לפחות. רוב הגברים שבחדר הזה לא חושבים כמוך. אבל בחברה שאני נמצא בה... נכון. זה לא בחברה שאתה נמצא, אבל בחברה שאתה בוחר להזדהות עם מה שהם חושבים. אתה בוחר להזדהות. אבל במשך הרבה זמן בחיים. נכון. ולכן עכשיו אתה אוכל חצץ. ועכשיו אתה תוותר על אהבתך, והאהבה שלך תיארס, והחיים שלך יארסו, בגלל שאתה לא מוכן לקחת אחריות ולבדוק מה האמת שלך. אבל אני רוצה לראות אחריות, אני מנסה. אז תיקח אחריות. אבל אני נכנס לחרדות. למה חרדות? כי אני מצד אחד רוצה אותה, אני מצד שאני מפחד מהחיסרון שלה, ואז זה נהיה... אבל זה נכון, אז מה אתה מציע לעשות? פתרון אחד זה כדורים. פתרון שני זה מדבר איתי. פתרון שלישי זה משולב. גם כדורים וגם מדבר איתי. אז מה אתה אומר? מה אתה מציע? נציע שאתה תעזור לי להוציא את המחשבה הזאת מהראש, לא תתנקר לי אפילו רגע אחד. יש אפשרות אותו דבר כזה? כן, תקשיב. גם לחשוב שזה יתרון. אני לא יודע איך אני אחשוב שזה יתרון. תקשיב, אני אומר לך את הדברים כהווייתם. אני לא יכול, לא יכול לגרום לך לא להיות מסוגל לחשוב את המחשבה הזאת.
אני יכול לגרום לך לא לחשוב את המחשבה הזאת, אני אבל לא יכול לגרום לך לא להיות מסוגל לחשוב את זה. אלא אם כן, תהיה מוכן לא להיות קיים. אם אתה לא קיים, אתה לא יכול לחשוב על זה. אבל אם אתה קיים, אתה תמיד יכול לחשוב על זה. אין לי לזה פתרון. עוד פעם, אם אתה אומר, תקשיב, אני לא מוכן לחשוב על זה, ואם אני חושב על זה, מבחינתי לא להיות קיים. אני אתן לך את הנוסחה, מה לעשות, לא, בסוף הערב לא תהיה קיים, לא תחשוב על זה יותר. אבל כל זמן שאתה קיים, אין אופציה שלא תהיה מסוגל לחשוב שזה חיסרון. אין אופציה כזאת. אין אופציה. אין אופציה. אני אומר לך, אין אופציה. למה? כי יש לך שיפוטיות, ויש יתרון, ויש חיסרון, ותמיד יש גם יתרון, ותמיד יש גם חיסרון, והשאלה היא בפוקוס שלך נמצא. אני כן יכול לתת לך את האופציה לראות גם את היתרון, וגם את הניטרלי. וכל פעם שזה יבוא לך כחיסרון, אתה תראה בזה, אתה תראה מה היתרון בזה שאתה רואה חיסרון. מה היתרון בזה שאתה רואה חיסרון? מה היתרון בזה שאתה רואה חיסרון? שעכשיו יש לך אפשרות לאהוב יותר. בזכות זה שיש בחיסרון, בזכות זה עכשיו אני יכול להתאמץ יותר למענה. אני יכול כל בוקר לקום ולהקריב לקורבן. איזה קורבן אתה מקריב? את הקושי שלך להתגבר על המחשבה. יש לך אופציה לאהוב. זה יתרון כאילו. יש, כמו שנקרא, מיני ירושלים. אז הסבל שלי שאני עובר הוא יתרון. נכון, נכון. למה? כי זה נותן לך אופציה לאהוב יותר. כשאתה הולך בחדר כושר ואתה מגיע למכשיר הכי קשה, זה הכי קשה, אבל זה גם הכי יתרון. כי אם אתה תצליח להתגבר עליו, זה ייתן לך שריר יותר גדול, נכון? אז זאת אומרת, החיסרון הוא יתרון. הוא לא רק יתרון. אני לא אומר שהוא רק יתרון. אני אומר שקודם כל אתה תוכל להבין מה היתרון בזה. דבר שני, תוכל להגיד לא אכפת לי בכלל. מה אכפת לי ככה או ככה, יש במלא דברים אחרים, לא מעניין אותי. ודבר נוסף, אני אומר שכל פעם שתגיע לזה כחיסרון, גם בזה שאתה רואה חיסרון, גם בזה תוכל למצוא יתרון. לא פעם, זה שאתה רואה שזה חיסרון,